מהדברים שהוא אמר יש בהם צדק וצריך להסביר אותם בצורה מעמיקה יותר לציבור, כנראה שאני לא שלם, אני לא שלם עם כל האמירות ואני לא שלם עם הסגנון או הפרשנות שיכולה להינתן לדברים הללו, אבל הנושא הוא נושא יותר מורכב מאיך שאתה מנסה להציג אותו. אם כן, מי הכי... בוא נתחיל איתך, דנה, אתה אמרת שאת לא מזה. אז נתחיל עם יריב אופנהיימר. כן, בבקשה. היית, אתמול שמעת את נאומו של ראש הממשלה, אמרת לי אגב שיש לו הומור וכולי, אבל אתה הזדעזעת? אני לא יודע אם הזדעזעתי, אני חייב לומר, אבל, ודרך אגב, אני מוכן ללכת איתך כמה מטרים ולומר... אם אנחנו מדברים על ביטה, זה דרך אגב. כן, ולומר שהמלצות משטרה הן לא הדבר שמחייב באופן טוטלי. יש שתי שאלות שמעניינות בהמלצות משטרה. אחד, באמת, מה תהיה עמדת הפרקליטות? ושתיים, גם מה בדיוק התיק? ואם המשטרה ממליצה על המדעת... אז זה בוא נקרא, אתה ברור שאנחנו מדברים, לא. זה סיפור אחר. בסדר, ברור. אז אנחנו צריכים לחכות להמלצה. לא, אבל אני אשאל אותך שאלה שוב על הניום. היום יצאו אנשים ואמרו, זה חמור מאוד, ראש הממשלה יצא מה... תראה, ראש הממשלה הוא חשוד. צריך לשים את הדברים על זה. נכון, והוא יצא מהמקום, וצריך לומר, יצא מהמקום הממלכתי שהוא שמר עד עכשיו ניסיון, לפחות מול המשטרה, ואמר... תשמע, ראש ממשלה הוא חשוד, וחשוד כאשר יש לו גרסה, תסביר את הגרסה. ברגע שבמקום להסביר את הגרסה, הוא תוקף את המשטרה ואת התקשורת, עכשיו אסור לו להסביר את הגרסה. קלמן. סוג של אמביוולנטיות, בסדר? בניואנסים כאלה ואחרים, כלומר, בלי להידרש לאיזה הערות כאלה, קטנות כאלה, בגדול, אני חותם על כל מילה שהוא אמר שם. הייתי שמח מאוד אם אתה היית אומר את זה, ולא ראש הממשלה. אגב, נכון, אבל יכול להיות שבגלל שהוא רואה, למשל, שבתקשורת יש עכשיו כל מיני סיפורים ויוצאים וכו', והוא רואה שיש איזו שתיקה, שיש מעט אנשים שמעדידים, יכול להיות שהוא אומר, אני, אם לא עוזרים לי, אני אעזור לעצמי. אני רוצה להגיד קצת דבר מעבר לזה. כל הנאום הזה של ראש הממשלה נובע בעיני רק בשביל דבר אחד. ב-11 לינואר אמור לעבור תקציב הממשלה בממשלה. התקציב ל-19-20. זה העניין. העניין המרוץ, האם יצליחו להעביר את התקציב לפני המלצות הממשלה. זה הדבר כרגע הכי חשוב. הוא צריך להחזיק את כחלון אצלו עד התקציב. לכן כל הנאום הזה, כל הזלזול בהמלצות, הוא בשביל דבר אחד. להחזיק את הממשלה עד העברת התקציב. אני לא יודע אם אתם יודעים, עד סוף מושב החורף אמור לעבור לנו תקציב ל-19-20 כבר. זה אומר ממשלה יציבה, וזה המטרה של נתניהו. לייצב את הממשלה, גם עם כתב אישום, כן או לא. דנה ספקטור. אני אציב אותי, אני אומר זה בטירוף, אני אסביר גם למה. ראיתי בן אדם שנשרים חגים לו מעל הראש, אני לא ראיתי את ראש הממשלה החזק שאתה ראית. אני ראיתי מישהו שעושה טעויות מטומטמות, אולי די לראשונה בקריירה שלו, שהוא לא היה צריך לעשות בכלל. עשה טעויות. כמו שאמר, לא, זה היה נאום מטומטם, אני אומר לך את האמת, זה היה נאום שמישהו שדחוק לפינה, ובעודו מדבר, ואני רואה אותו עושה את כל הטעויות, א', מתקיף את המשטרה, במקום להגיד אני משהו ממלכתי, ואז להגן על עצמו. כל הטעויות שאתם יודעים שהוא עשה, נראה לא כל כך טוב, נראה לא באלמנט שלו, נראה לא חזק, נראה חלש. אתה יודע שזה נכון, נראה לי. לא, אני לא מסכים איתך. במקום לעשות את כל הדברים האלה... אני אגיד לך משהו, יש דבר שנקרא ביהדות, עת לעשות להשם הפרו תורתך. כלומר, יש דבר רגע שאתה בא... לא, אל תמרח אותי. לא, אני לא מורח אותך. לא מורח אותך ביהדות. יש רגע שגם אתה בא צריך להילחם על החיים שלך. שאתה רואה שמפקד... עת לעשות להשם זה לא חיים שלך. לא נלחם טוב. לא, אני נלחם טוב. בסדר, אתה יודע למה אני מתכוון. הוא לא נלחם טוב. אז התכוונתי תוכיח שאתה חף מפשע, עכשיו שהוא תוקף את התקשורת, אני זוכר את נוסבם, יושב באולפנים ומספר כמה אולמרט מושחת וכמה שאחרים מושחתים. הוא דרך אגב כתב משטרה, הוא בדרך כלל לוקח את העמדה של המשטרה. על זה בא מטעם נתניהו. נתניהו לא מקבל כאן. על זה בא מטעם נתניהו לא מקבל כאן. תגיד לי, אתה שם את נוסבם, שומע רגע. נתניהו לא מקבל כאן שום יחס שונה מראשי ממשלה או חשבים אחרים. יושב נוסבם ביום חמישי באולפן ומסביר על תיק 2000, שבו לא יודעים במה יהיה כנראה המלצות, רק עדיין לא יודעים במה הוא יהיה שם, ולא ברור אם הנאשם השני, כלומר, השחקן השני בדו-שיח הזה, בדיאלוג הזה, אם בכלל יהיה בכתב אישום. אתה חושב שהנאום הזה... אני חושב שזה, אתה יודע, זה לא רק שזה הזוי, זה מטורלל. אין חשוד שלא עובר את הדבר הזה בתקשורת הישראלית. אתה חושב שהנאום הזה עזר לו בבייס הרך שלו? האם הבייס הרך שלו ברח ממנו? אני לא יודע. אני פה מסכים דנה לגמרי. אני יודע דבר. הבייס הרך שלו... יום היום, מרן. בסדר, ועדתך היום. אני אומר לך, אני אומר לך, אני יושב כבר חודש על כל מיני חומרים, ואני מזדעזע. זאת אומרת, אם אני הייתי ראש הממשלה והייתי צריך לדבר על המשטרה, אוי ואבוי. זהו.